שואל את השם בעצם מה קורה אחריי. זה ממש מדהים, לא יאומן, הולך להיוולד בן לאברהם והוא כבר ממש זקן. ועליו אני הייתי רוצה לדבר. הקדוש ברוך הוא אומר לו, צא החוצה. צא החוצה ותביט למעלה, מה אתה רואה? תפסיקו לחלום. בנות, אל תפסיקו לחלום. בואו להגשים את החלום שלכם אצלנו. אולפנת עמית אוריה באר שבע. קומי אורי כי בא עורך וכבוד השם עלייך זרח. אולפנה שעושה מצוינות באהבה. ושנה הבאה אולפנת עמית אוריה פותחת 3 כיתות ייחודיות. כיתת אומן, אומנות ואמונה, כיתת מוריה, מנהיגות ורוח יהודית, כיתת תום, תורה ומדע. הרוח והחול ביחד עושים את החיים שלמים. כיתת אומן, אומנות ואמונה, לימוד מתוך מקום של ליבי חפץ, מתוך מקום של יצירתיות. תיאטרון, מחול, ציור, טיפוח היצירתיות וחיבור עמוק לרוח היהודית. כיתת מוריה, מנהיגות ורוח יהודית, להיות היזמית הבאה, לפתח את כישורי המנהיגות שלך, להוביל פרויקטים חברתיים בתוך הקהילה. תורה ומדע, לימודי קודש ומדעים ברמה גבוהה, להיות חלק מהעתודה המדעית טכנולוגית, לימודי אקוסיסטם במרכז הרפואי סורוקה והאקדמיה בן גוריון, והכל כאן מעבר לגדר. כאן באולפנת עמית אוריה אנחנו מחנכים מתוך גישה ברורה של תורת חיים. כאן באולפנה אנחנו רוצים שהבנות שלנו יאמרו בכל הווייתן, בכל אישיותן, תורה, מידות ודרך ארץ. תלמידות האולפנה לומדות בתוכניות מצוינות מגוונות ורבות, מכיתה זין ועד כיתה י"ב. זה תוכנית דה וינצ'י, זה תוכנית סטארטק, סייבר גם, ורובוטיקה. תלמידות שלנו לומדות באקדמיה בתיכון, באוניברסיטה פתוחה, באוניברסיטה בן גוריון ובאוניברסיטה בר אילן. כל תלמידת האולפנה צומחת ומתפתחת בדרך למצוינות שלה. אולפנה נמצאת בלב רובע החדשנות של באר שבע, מרחק הליכה מאוניברסיטת בן גוריון, מרכז רפואי סורוקה, גב ים, והאולפנה מנצלת את כל ההזדמנויות שיש במרחב כדי ליצור באמת למידה אקוסיסטמלית, למידה משמעותית, למידה שיוצאת מחוץ לכיתה ומתנסה בהתנסויות שהן אמיתיות, משמעותיות עבור התלמידות שלנו.